שלום, ערב טוב, מה שלומכם? איך עובר לכם היום? אני מקווה שצונן לכם ונעים לכם במזגן, והכל טוב שאם הוא לא יהיה כאן היום, הוא נח, היה לו שבוע קשה, הוא רקד הרבה בחוץ, והוא צריך לנוח. עוד מעט תצטרף אליי אורלי רפפורט, בעוד כמה דקות, ויש לנו הרבה דברים קדושים, ריבות על הריבונות, והעניין הבריאותי והכלכלי והקורונה, והמסעדות חוזרות והטיסות יחזירו עוד מעט, על הכל נדבר, אבל לפני שאנחנו מדברים על כל זה, ממש בשעה הזאת יש הפגנה של תושבי היישוב מצפה קרמים, שמחכים כבר הרבה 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 שנים להחלטה של בגץ בנושא שלהם, והם היום הלכו בעצם להפגינו לבגץ, להגיד, לפחות תחליטו מה עושים איתנו. אוקיי, זה יהיה עוד כמה דקות, יש לנו שום כתב, אבל בואו נחרות ציוצים, אתם יודעים, אם אפשר לתת החוצה, בואו נחרות טוויטר, זה גם טוב, זה גם חשוב. אני רוצה לראות לכם איזה ציוץ שראיתי היום. הנה, עושים אולי, זאת ניצן וייסברג, שהיא פעילת שמאל רדיקלית, והיא שלחה מכתב תביעה, כמו שאתם רואים, אנחנו נקרא את זה, נשלח עכשיו מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, בבקשה להורות על חקירה, לא פחות מחקירה, בחשד להסתה נגד שדרנית גלי צהל, גלית דיסטל אטבריאן, חברתנו, אהובתנו, מאת עורך דין יאיר נאוראי. אתמול גלית דיסטל כתבה איזה פוסט על אותה ניצן, והיא חושבת שזה עילה לחקירה פלילית. עכשיו יש הרבה מאוד מה להגיד על הדבר הזה, על ההצהרה של חופש הביטוי, ועל חוסר יכולת לקבל ביקורת, ועל המחשבה הנועלת שצריך לערב את המדינה והרשויות הפליליות שלה אחרי עיתונאים וסופרים, גלית היא גם סופרת. אז הייתם חושבים שהגברת וייסברג היא איזה חנה בבלי, היא מאוד מקפידה לשונה, אז אני רוצה להראות לכם עוד ציוץ שלה. שימו לב הציוץ הזה, אם יש לנו אותו, זה יהיה נחמד. או, הנה, סתם, זה ציוץ, אגב, הוא לא ציוץ שלא מאפיין את ניצן, אבל שלפנו אחד. ממתי להרכיב ממשלה זה להשתלט על הכנסת? תגידי, את אשכרה חושבת שאת עיתונאית עם הניסוח הזה? איפה למדת עיתונות? באקדמיה לתעמולה בוטה על שם גבלס? את זה ניצן וייסברג מפנה לא פחות מדפנה ליאל, ידועה כימנית רדיקלית בעצמה. אני חושב שאתם יודעים מה, בוא נשאל את אורלי, כי היא הצטרפה אלינו בשעה טובה. שלום אורלי, יש את תקשורת. הנה אתם, שלום, ערב טוב לכולם, הכל מצוין, תודה, מה שלומך איתו? נרגעת, התמקמת, הכל תקין. נרגעתי, התמקמתי, היה לי אחלה יום, הייתי בסיור בשומרון. את חוזרת ישר מהשטח. אני ישר מהשטח, חלק מנושא השיחה כאן יהיו כמובן רלוונטיים לדברים שתסקתי בהם היום. כיף חיים, שמחה להיות פה איתך. אנחנו עוד שנייה גם לדבר, איתנו נמצא גם שי אלון, יושב ראש מועצת בטל, אנחנו עוד שנייה נפנה לה ונדבר בדיוק על הנושא הזה. אני כבר מבין שאני פה שניים נגד אחד. לא, אנחנו נגלה עוד באותו צד. לא לעשות ספוילר, שי. אני עושה טיזינג לצופים. ואורלי שחזרה בדיוק מהשטח, את רוצה לתת לנו איזה כמה מילים? איזה טיזינג? איזה משהו? אני יכולה להגיד שהיה מאוד מאוד מעניין, כי כל הדברים שהתרגלנו לשמוע וחושבים עליהם ושומעים בתקשורת, בסופו של דבר, כשיורדים לפרטי פרטים ורואים את השטח ואת המשמעויות, לא פעם ראשונה שאני מסיירת בשומרון, פעם זכיתי לסיור יותר אישי ויותר ממוקד, והדברים נראים אחרת מהשטח ומקבלים המון המון תובנות שאני חושבת שנדבר עליהם קצת בהמשך. אנחנו נדבר עליהם הרבה בהמשך. הרבה בהמשך, לא קצת בהמשך. סך הכל מדובר בהחלטה היסטורית. החלטה היסטורית. איך שלא הופכים את הדבר הזה. טוב, אז נצרף את שי. הכל בסדר? הכל נשם? מצוין. מעולה. שי אלון, יושב ראש מועצת בטל. ערב טוב. בוא כיף נפקיר... להיות בבית. זה הבית? זה הבית, ערוץ הסטרים, זה הבית. בשם הערוץ והנהלה, אני... חן, חן, על התוכניות, על הכל. אנחנו רוצים לדבר איתך על הריבונות כמובן, אבל כמו שאמרנו עוד מעט, הנה הכתב שלנו, יצרנו איתו קשר שם בהפגנה מול בית המשפט העליון, שנייה אנחנו איתך, מעט סבלנות, איתנו הלל ביטון רוזן, אתה שומע אותנו, הלל? כן, כן. כן, תספר לנו מה קורה שם, אני רואה שיש לך גם מרואיינת. אנחנו כאן עדיין בכיכר הגרנט מחוץ לבית המשפט העליון, ואנחנו נמצאים כאן עם תושבי מצפה קרמים שרותחים וזוהמים, כמו שאתם שומעים ממש כאן מאחריי, בגרירת הרגליים לטענתם שקורית ממש כאן סמוך אלינו אצל שופטי בית המשפט העליון, שלמרות החלטת בית המשפט המחוזי בירושלים לאפשר באמת לאותו יישוב להתקיים ולפעול, שופטי בגץ מסרבים לקבל את ההחלטה בעניין, ואיתנו נמצאת רבית מרמלשטיין. רבית, ערב טוב, מה שלומך? ברוך השם, למרות המצב אנחנו חזקים ואנחנו עומדים, אבל זה באמת באמת קשה לדעת שכשבית המשפט רוצה להחליט בצורה מהירה, הוא יודע לעשות את זה. ובמקרה שלנו הדיון נמשך כבר כמעט עשור, ולפני שנה ורבע היה הדיון האחרון, הדיון האחרון, ושנה ורבע למרוח אנשים בלי לדעת מה יהיה איתם מחר. אני גרה עם 9 ילדים בקרוון, אני רוצה לבנות את הבית שלי בקהילה המדהימה של מצפה קרמים,
ולא נותנים לי לקיים את הזכות הזאת. בואי רק כדי לסבר את האוזן לצופים שלנו בבית, מה זה אומר קרוון? מה הגודל? כמה מטר מרובע? 11 נפשות. קרוון אחד זה 45 מטר מרובע. 45 מטרים ל-11 נפשות? אנחנו עם שני קרוונים שהם מחוברים, ובעצם אנחנו גרים בסוג של רכבת, סוג של רכבת, וזה פשוט, החלל המרכזי הוא חלל של 20 מטר מרובע, 25 מטר מרובע, ש-11 נפשות צריכים לחיות במקום הזה, וזה זה דבר שהוא בלתי ניתן, לא נתפס. בימי הקורונה האלה, שכולנו היינו בבית, 11 נפשות בבית במשך חודשיים, וזה לא אנושי. זה לא אנושי למשוך. מישהו מהמדינה הגיע לראות אתכם, רשויות הרווחה, באמת לראות איך אתם חיים שם? האנשים היחידים שהגיעו זה פוליטיקאים שבמשך הזמן רצו לעזור, בעיקר לפני בחירות. אבל מרשויות המדינה לראות את המקום, מרשויות הרווחה, זה לא מעניין אף אחד. אנחנו משפחות עם ילדים קטנים, משפחות שצריכות להחליט אם אני מרחיב את המשפחה שלי או עוזב את הקהילה שלי, כי אלה ההחלטות שלנו. זה מה שאין לנו יכולת להתרחב. זה משהו שהוא לא נתפס, זה לא הומני. אנחנו כבר לא מדברים על פוליטיקה, אנחנו מדברים על הומניות. ויש כאן תופעה שבכל מקום אחר, אם זה לא היה מאחורי הקו הירוק, היו כבר זועקים, יש כאן עוול אנושי. רביד מרמלשטיין, תודה רבה שדיברת לנו. המון בהצלחה וחג שמח. תודה רבה. אז אנחנו ממשיכים כאן לסקר מההפגנה שמעט לעט מצטרפים עוד ועוד אנשים. אנחנו מחזירים אליכם חזרה את השידור ונמשיך לסקר ולדווח מהמחאה של תושבי מצפה כרמים. תודה רבה, אולי נחזור שם להפגנה הזאת, ועכשיו אני בשעה טובה רוצה לפנות לשי אלון, יושב ראש מועצת בטל. נעשה סיכום קצר של מה עומד לפנינו כדי לחבר קצת הצופים. אתמול ראש הממשלה אומר בישיבת סיעת הליכוד שעד יולי הוא מתכנן להכיל ריבונות באיזושהי צורה, לא פירט שם יותר מדי, ובשבועות האחרונים יש התנגדות דווקא ממקום שמי שלא מעורה יכול להיות מאוד מופתע. בעצם למעט עודד רביב, אני חושב כל ראשי המועצות הגדולות ביהודה ושומרון מתנגדים למהלך של החלת ריבונות. אתה חייב להסביר לי את הדבר הזה, שי. ממש דקה, איתמר, אני חייב להתייחס בשנייה אחת לרבית. שכני ממזרח, כן. וכמובן, במחילה מאורלי, לראות את החבורה הזאת המופלאה, את הנשים ואת הילדים המתוקים האלה, הולכים לכיכר הגרנט, ומה שמבקשים סך הכל, בואו תחרו את המערכה ותנו לנו לבנות, בקשה לגיטימית, ואני מכיר את המקום הזה היטב, כי הרבה הפגנות ניהלנו שם תושבי בטל, עד שבנו את היחידות דיור והמאות יחידות דיור, זה פשוט עינוי דין. ובית משפט העליון יודע לגרור גם יפה במקומות שהוא חפץ בכך, ואני מבקש... חזקיר שגם חוק ההסדרה עומד בבגץ כבר 3 שנים. נכון, וזה היום ונורא, ולכן אני חושב שאנחנו צריכים לעשות את המקסימום על מנת שהמלח הארץ על התושבים הללו, יגור במקומות סבירים, 9 נפשות, אני שפולה גדול, ואיך היא חיה בתוך המקום הזה. תראו, בואו נחזור בסיפור. רגע, אני רגע אוסיף את המובן מאליו, שרואים פעם אחר פעם באופן קונסיסטנטי, איך בית המשפט מחליט באיזה סוגיות דחוף לו להכריע עכשיו, ואיזה הוא דוחה ודוחה. וכאן זה באמת סיפור של דיני נפשות, של אנשים שמחכים לבנות את ביתם, ודווקא בסוגיות האלה שנוגעות לכל כך הרבה אנשים וכל כך חשובות, הם מחליטים לגרור רגליים, וזה פשוט מרגיז בצורה יוצאת דופן. אבל טוב, בואו נחזור לנושא הריבונות. נעשה סדר טיפה בנושא הריבונות, ככה בגדול. קודם כל, הכינותי מראש. תקשיבו, אני ממש, זה חדש, זה מהתנור, יצא מלפני שעתיים. אני אמרתי להם, תקשיב, אני מגיע לרעיון בערוץ 20, אני חייב את המפה הזאת, אתם חבר'ה. הם לא רק החבר'ה שלי בעבודה זריזים ומהירים, גם אמרו לי קפלה. אמרתי להם, תצלמו לי, תבואו לי את התוכנית קונספטואלית של טראמפ שהוא הציג שם מעל הבימה. וזו התוכנית. ותסתכלו, הרבה הרבה קטעים, הקטעים האדומים, זה כל המדינה הפלסטינית, בסדר? והיישובים המבודדים, שיש לנו קל, אז אנחנו רואים אותם בצבע לבן, ואני היום, אורלי, ראתה אותם גם מקרוב חלק מהשומרון. וגם מפה כזו, דרך אגב. מה זה? וגם מפה בדיוק כזו, אני... גם ראית את זה? אז הנה, אז המפה
שנדע על מה אנחנו מדברים. תמיד מפה שאנחנו לא קוראים תיגר על, על מה, דבר. מה ההבדל בין מה שקורה היום למפה הזאת? אז קודם כל רואים פה יישובים. למעט העובדה שבתוכנית היישובים יישובים, בישראלים. תראו, בואו, למען הגילוי הנאות, בתל מסודרת. תסתכלו פה, אנחנו הולכים פה באיזה נחל כזה יפה, ומגיעים לירושלים, ואנחנו מסודרים, בסדר? אפילו בתל טיפה תתרחב טיפה. אחלה, אני מסודר, אני גמרתי את היומית שלי ברגע שהציגו את המפה, אנחנו עוד נדאג את זה טיפה. אבל אנחנו לא מדברים על ביתל, מי מענה את ביתל? מענה אותי כאילו כל ההתיישבות. לקחת את כל המקומות הללו, שבעצם הם הופכים להיות הם מבודדים, כמו נצרים בדיוק, אנחנו זוכרים את התמונות, שהכנסים עם נגמשים לתוך המקום הזה, בהנחה כמובן שתקום מדינה פלסטינית, ובהנחה שתתת כל הדברים האלה, הם יפכו להם מובלעות. ואתם יודעים מה, אני הלכתי ללשון החוק, ללשון ההסכם, וביקשתי שיתרגמו לי את הדבר הזה, משהו שאנחנו נוכל לדייק בדברים האלה, זה לא פה, זה יותר נמצא. לא נורא, אני רוצה שנתעסק שנייה במהות. מה שראינו במהות, זה שהם מאפשרים לתושבים הללו לבחור אם הם רוצים להמשיך לגור פה, במסגרת ההסכם, או להעתיק את מקום מקומות אחרים. כלומר, התוכנית הזאת תיאלץ את היישובים המבודדים, כי הם לא יוכלו להתמודד איתם, בבוא העת, איך להיעלם מתוך הסיפור הזה. זה בדיוק בלשון ההסכם. זה מזעזע. עכשיו, מה אפשר היה לעשות? אנחנו לא מהבכיינים, בסדר? אני מאוד מאוד באתי מעולם הפרקטי. קח את אותו מפה. מה אמרת? אמרת 30% חוק הישראלי. 30-32%, בסדר? בסדר. 30% שטח C, 40% על מה מדבר, שטח A ו-B, לא מדברים עליהם. קח את 30%, בואו אנחנו נעשה אותם קצת יותר מסודר. שהם לא יהיו מובלעות, ושהם לא יהיה רצף פלסטיני שהוא קוטע אותו, מבודד אותם, ונסתזר. ועמלנו, עבודת נמלים, כל ראשי הרשויות באו והביאו את המפות, את כל אחד הביא את הגזרה שלו לוועדה שכינסה את הכל, ויצרנו מפה חדשה, שהיא לא פה. המפה הזאת היא מפה סודית, בסדר? זאת מפה אמריקאית, צריך להגיד. זה המפה אמריקאית. זה התנאים של טראמפ בעצם. נכון, וגם כשטראמפ דיבר על זה, הוא דיבר, אמר, אבל שאני רוצה שנייה, בוא ניגע בעניין עצמו לרגע אחד, כן? מה אתם מצפים שיקרה? זאת מפה שהאמריקאים נותנים לנו. נכון. אוקיי? אני מצפה ש... אתה יכול להגיד, אני לא אכפת לי אמריקאים, שזה עמדה לגיטימית, אולי אפילו נכונה, ואני רוצה שאתם תעשו את המפה לפי מה שלנו נראה. אבל מצד שני, אתה מאבד פה אולי את הנכס הכי גדול, שהוא בלי ספק הישג היסטורי, שהאמריקאים הולכים להכיר בלגיטימיות של הנוכחות הישראלית ביהודה ושומרון. מה שקורה לממשל האמריקני, תקשיב, מה שקורה פה זה מהפך. לא הכרתי ממשל כזה, אוהד, הכירו ועשו הרבה הרבה הכרות, כולנו מכים את הכל, מצוין, יש חלון הזדמנות נדיר עד נובמבר, חייבים לנצל אותו, הכל טוב. אני אומר, אבל בואו נדייק, בסוף הלקוחות זה אנחנו, בסדר? ציירתם מפה, לא דייקתם אותו. אני יודע גם מי צייר את המפה הזאת. היה לו תקלה בציור המפה הזאת. את זה אני מבין, אני שואל אוקיי. אני אומר לו, הנה. אתה הולך עכשיו לטראמפ, אתה אומר לו. אני אומר גם לראש הממשלה, תקשיב, אתה הולך לטראמפ, ואתה יודע לעשות את זה. יש לך ממשלה, הקורונה קצת טיפה נדחקה הצידה. אתה הולך עכשיו לתוך האירוע הזה, ואתה מביא את המפה שלנו, ואני מוכן לעבור עם ראש הממשלה, להסביר לו איפה הכשלים בתוך המפה הזאת. ואם לא, זה מה שמעניין. ואני אומר לו, אני שומר על המתווה של 30%. הבנתי, אבל אם לא. ואם לא, זה בעיה. אז אתם נגד להכיל את הריבונות? ברור. תקשיב, אתה רוצה כמה עזים יש פה בתוך המפה? אתה יודע שיש פה 850 קילומטר של גדר. ראש הממשלה מעל כל... אתה מה זה 850? איך מחזיקים 850 קילומטר? תיקח את הצפון, קח את הדרום, אין לך 800 במצטבר. אתה יודע איזה גבול? זה כאילו... שמנו את החומה הזאת שמפרידה בין הקו הירוק לזה. עכשיו בתוכה אתה יוצר פה עוד גבולות. אני לא יודע איך מחזיקים שמונה חודשים. אני רוצה להצטרף לדברים של שי ולהסביר גם, להתייחס לשאלות שאותם שאלת. קודם כל בקשר למראה שהוא הראה, אתה יכול להרים אותה שוב. הסיפור עם המובלעות האלה זה בסופו של דבר, זה לאלץ את התושבים שנמצאים שם לעזוב. אגב, זה המצב הנוכחי, פחות או יותר. זה לא המצב הנוכחי. זה המצב דהיום, רק בלי הריבונות. אבל אני אגיד לך מה ההבדל. לא, רק ש... אני מסביר לצופים. שבאותם מקומה איתמר עכשיו מפסיקים לבנות... אני מבין, אני רק רוצה להסביר לצופים. זה המצב בשטח היום, רק שהיישובים הם לא בריבונות ישראלית. כל היישובים ביהודה ושומרון לא בריבונות. לא, אני מבין, אני רק מסביר לצופים. המפה הזאת, זה לא איזה מפה שמחר, אם מקבלים את הריבונות, משהו משתנה. זה ככה זה נראה בשטח היום. תן לי להסביר לך מה הבעיה ברמת החלת ריבונות בראשון ליולי כמתוכנן, כחלק מתוכנית טראמפ. ברגע שלוקחים, אומרים אנחנו כן לחלק מתוכנית טראמפ ומקבלים אותה עלינו, אנחנו ברגע הזה התחייבנו להקפיא בנייה. נכון. אין יותר, מצוין, נכון. אין יותר התרחבות, אין יותר התיישבות. בזמן שהחבר'ה הערבים הפלסטינאים
הם ימשיכו לבנות כי גם היום אין פיקוח, אנחנו נשאר באותו מקום, ובסופו של דבר יסגרו עלינו. בארבע שנים האלו שאנחנו כאילו מכילים ריבונות על האזורים האלה, שידחקו הצידה. בסופו של דבר... מה האלטרנטיבה? זה מה שאני שואל. אלטרנטיבה? אני אגיד מה האלטרנטיבה. ציירנו מפה ששומרת על ה-30% הללו. נגיד שזה מספר מקודש, החליטו ש-30% זה המספר. ציירנו מפה אחרת, שמורידה שטחים אחרים מתוך החוק הישראלי. נגיד לדוגמה, כביש ציר 443 לאורכו. במפה הזאת אתה מנחס 100 תושבים פלסטינים לתוך החוק הישראלי. למה אני צריך אותם? כמה? 100,000. למה אני צריך אותם? אני לא צריך את השטח הזה. בתוך ים המלח יש שם איזה 4%. מה אני צריך את ה-4% האלה בתוך ים המלח? אני לא הולך להקים שם שום מישהו בתוך ים המלח. אנחנו יודעים לעשות עבודת חריש עמוק. אנחנו מכירים את העיירה מצוין. כל ראש רשות... אתם מדברים עם ראש הממשלה, מה הוא אומר על זה? אז כרגע יש איזה קיר, מסך בתוך הזה. יכול להיות שהוא עסוק במיליון דברים, הכל מצוין. אנחנו לא נקדם את התוכנית הזאת. אני רוצה להגיד לך ממה אני חושש כשאתה אומר את הדבר הזה. אוקיי, אני, שאני מסתכל על ההיסטוריה של ההתיישבות, בוא נגיד מה זה העלייה של שמיר, אוקיי? שמיר הלך לוועדת מדריד, הפלתם אותו, קיבלנו רבין. נתניהו הלך להסכם חברון, הפלתם אותו. קיבלנו ברק, ואחרי זה שרון שעשה את ההתנתקות, ואחרי זה קדימה עם עשור שלם, שבו כל הציבור, או לא רק כל הציבור, רוב הציבור הישראלי, גם בכנסת, תמך בפינוי יישובים, כולל תוכנית ההתכנסות של אולמרט. אני מזכיר. יכול להיות שאתם מקסימליסטים ברמה שבסופו של דבר עוד פעם תכרות את הענף מתחתיכם, וגם מתחתה, אני גם מתנחל בסופו של דבר. לא, אז תקשיב, כל מה שאמרת, אני מסכים לכל אות, בסדר? הנקודה היא, קודם כל, לא מפילה מאף אחד, ואנחנו... לא, הבנת את הכל. שנייה, לא בסדר, אבל אנחנו גם לאורך כל הדרך, תקשיב, אני הלכתי לתמוך בביבי בכל, למרות שלנו הרבה מאבקים גם בתוך בית אלת שבנו וכו' וכו'. תראו, ראש הממשלה שלנו עסוק במיליון ואחת דברים. כשהוא יבין שהנושא הזה לא יעבור במתכונת הנוכחית, הוא יודע לייצר מפה אחרת. הממשל פתוח. הוא אמר לכם את זה? אנחנו יודעים את זה. מה זה יודעים? מאיפה אתם יודעים? תקשיב, מהניסיון הקטן, גם בניסיון הקטן שלי, שהוא אמר בתקופת אובמה, אני לא יכול לבנות את ה-300 יחידות דיור, עובדה שהם מבנים, יש בבית אל היום בניינים של 10 קומות, בסדר? זה לא. הוא אמר לא, ובסופו של דבר נוצר טבעת לחץ, ואז הוא אמר לא, אובמה, אין לי בריאה, אני חייב. במתכונת הזאת הוא יגיד לטראמפ, עכשיו תקשיבו, הוא גם לא צריך את טראמפ לצורך העניין. הם מסכימים, נותנים לך צ'ק פתוח להחלת הריבונות. טראמפ רוצה לשמור קשר מצוין למדינת ישראל, כי יש לו גם הרבה אינטרסים במקום הזה. אנחנו יכולים להתקדם. לראש הממשלה גם מול גנץ, אתה יודע מה? אתה יודע, במתכונת הכי, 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 הכי קיצונית, אתה הייתם אומר לו, אתה יודע מה? תחיל את הריבונות על יהודה, על כל בקעת ים המלח וצפון ים המלח, תחיל שם איזה 17% מתוך ה-30%. תחיל אותם, זה אין לי בעיה. אבל לבוא שיהיה לי הכרה במדינת פלסטינית, לא יקום ולא יהיה. אני רוצה להוסיף איזשהו צד כאן לסיפור הזה, שיכול א' להוות איזשהו פתרון, וב' להסביר את המצב הלא נעים שביבי נמצא בו. בסופו של דבר, ביבי עבד עם טראמפ על התוכנית הזו. עכשיו לסרב לה, זה ייראה קצת לא... זה לא רק זה, אני מזכיר שבנובמבר יש בחירות בארצות הברית, לא מופרך שיבחר נשיא דמוקרטי, שאני לא אומר נתגעגע לטראמפ. שהוא יכול להגיע למקומות הרבה יותר קיצוניים, להטלות לנו את הסיוע, להטיל עלינו אפילו סנקציות. אבל זה משהו שיכול לקרות עם קשר ובלי קשר לתוכנית הזאת. לא, כשאתה בעמדה שהחלת כבר ריבונות, אז לפחות שי, התושבים שלו הם חלק מדינת ישראל, והחוק חל עליהם, והרבה יותר קל להתנהל מול הרשויות. אוקיי, אתה במקום אחר. יש לך פה הזדמנות שהיא, אני חושב שלא הייתה הזדמנות כזאת מאז קום המדינה כנראה. מצד שני, אתה מכיר במדינה פלסטינית, יש פה הכרה, אין, אי אפשר לקרוא לזה אחרת. אי אפשר למחוק את זה אחר כך. אי אפשר לקרוא את זה, אי אפשר למחוק את ההכרה הזאת. מדינת ישראל... אתה חושב שיגיע יום שנוכל להכיל ריבונות, אני שואל, אין לי תשובה לזה. כן. שנוכל להכיל ריבונות בלי שתהיה מדינה פלסטינית בסוף הדרך? כן. איך זה יקרה? אני חושבת שיכולה להיות אוטונומיות, ולא שיגידו מפורז ובסוף בקצה נגיע למקום. תקשיב, אני עוד בטראומה טיפה של עזה ועוד בטראומה... זה לא עזה. גם צריך להגיד את האמת, זה לא עזה. כי הנוכחות של צהל שם היא לא תהיה כמו בעזה. אבל... זאת אומרת, אנחנו לא באותו מקום. בקצה, אם הם בהתחלים מאוד נחמדים וילכו, יבוא איזה מישהו מתוחכם טיפה. ראש ממשלה מקום אבו מאזן, כי בסוף הוא לא יחיית גיל 120, בסדר? ויבוא ומחליף, והוא יהיה דיפלומט, ויגיד, אני לוקח את התוכנית הזו ויתקדם איתה.
ובא, והוא יתחיל בפירוז, עם פירוז, ואחר כך קצת יותר נשק, והוא התחמשות, וזה מה שקרה בסופו של דבר בהרבה מקומות אחרים, גם בהסכם אוסלו. אנחנו קצת בטרום. עכשיו, זה לא מקסימליזם, ממש לא. אנחנו מאוד פרקטיים, אנחנו אומרים בשינויים קלים יחסית, יכולים לפתור. אוקיי, שי, גם אני צריך להיות פרקטי. רגע, ומה שאני אומרת, אז הצד הפרקטי, זה לנתק את זה מתוכנית... אני צריך להיות פרקטי, ועכשיו אני גם צריך להיות מקסימליסטי ולקטוע אתכם. ולקטוע אותנו, רגע. כי אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אחרי המשפט. חייבים לצאת לפרסומות, אני רוצה להודות לשי אלון, יהיה לנו עוד המון זמן להתרגש על זה, תודה שבאת. תודה רבה, תמר, תודה, אורלי. תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו, אחרי שדיברנו על הריבונות, בוא נדבר קצת על היעדר ריבונות ויהודה ושומרון, ואיתנו נמצא ברוך ידיד, ראש דסק הערבים. מה קורה, ברוך? ערב טוב. הכל בסדר? מעולה. הכל רגוע? כן. מזג אוויר טוב. אוקיי, אנחנו הולכים עכשיו לדבר על תחקיר שלך, שהרשות הפלסטינית, כמובן, בגיבוי חברינו האירופאים, משתלטת על שטחים ברחבי יהודה ושומרון, בעצם בלי מענה. נכון. יאללה, תן לנו. טוב, אנחנו נחשוף הערב לצופים תופעה חדשה. במסגרתה הרשות הפלסטינית מכשירה מערות נטושות בדרום הר חברון ומשכנת בהם את תושבי האזור, הכל תמורת התחייבות אחת לגור במקום לטווח ארוך. המימון הוא אירופאי, הוא גם מהתקציב של הרשות הפלסטינית שכידוע נמצאת גם בגירעון. עד עכשיו קמו במקום באזור הר חברון לפחות 16 מקבצי מערות למגורים. בגדול שבהם, שנראה תקף בתחקיר, בג'ינבה מתגוררים כבר 300 בני אדם. יש שם בית ספר, יש שם מגן, מרפאה, מסגר. תוכל לתת אבל איזה מילה וחצי מה הכוונה במערות? זאת אומרת, מערות זה צורת מגורים די מוכרת בדרום החברון. אם היית מבקר במקום לפני שנה, שנה וחצי, אני מניח שלא היית מתעכב הרבה, כי מדובר באיזושהי חירבה במערות שחלקם היו אפילו מתחת לקרקע. לפני כשנה וחצי, שנתיים, הכשירו אותם, ריצפו אותם בבטון, הביאו לשם מה שנראה תקף, את כל התשתיות, וכרגע כבר באזור מתגוררים 1,500 תושבי האזור. עכשיו לי פתאום בא לגור שם. מה? זה מערה משופצת כזאת. אתמול ביקרנו במקום, מזג האוויר נעים מאוד, כן. בתוך המערות הוא אפילו מצונן, הוא אפילו ממוזג. זהו, יש חשמל, נראה... הם מחוברים לכל ה... הנה, נראה מיד בתחקיר. בואו, נראה יאללה. את הקדימון. מסעדר, יעני, חלינה נחקי בסראחה, יעני, מסעדר תמווין פי האי אל-מנטיקה, الاتحاد الأوروبي يعني حاول جاهداً في تحسين ظروف حياة الناس من خلال مؤسساته اللي هي ظروف حياة الناس من خلال ترميم أبار المياه أو من خلال تحسين السكن أو من توفير لأنه هي محرومة من تصور هاي المنطقة اللي احنا بال2020 محرومة من مصادر الطاقة الكهربائية اقتصر عيش الناس على إنهم عيشوا في الكوف لأنه ما فيش أمل انهم يبنوا نتيجه الظرف الغير المستقر طبعا واللي عملتم انتم طبعا بمساعده السلطه اكيد اكيد كونك انت رئيس مجلس اكيد احنا كرئيس مجلس قرار مسافر يعني هي الهيئه التابعه للسلطه اللي بتدير هاي المنطقه بتساعدكم كمان السلطه بالتمويل للترميم هيئه مقاومه الجدار وليد عساف يعني الترميم الابار الكهوف يعني هاي من السلطه من السلطه ברוך. אני רוצה להתחיל ולהגיד שזה ממש לא מה שתיארת כשאמרת נשמע מאוד אקזוטי ומגניב לגור במערות, או שנשמע מאוד מעניין. זה לא נראה מעניין, זה לא נראה כיף. נודה בזה. אם תשווי את זה למצב לפני שנה וחצי, שנתיים, זה גן עדן עלי אדמות. אתם רואים, המדבר פורח, המדבר משוקן, מאוכלס. על יותר מהפרטים נרחיב במהדורה הקרובה. כדאי לחזור ולהגיד, רק בינואר השנה העבירו האירופאים, צרפת בעיקר, 8 מיליון יורו לרשות, קצת קודם עוד 20 מיליון יורו, 30 רק בחודשים האחרונים, והמקום הולך ומתרחב. המעניין לציין שזהו המאמץ בדרום הר חברון. הרשות כבר תובעת, דורשת, חלק מהמשאבים בצפון ים המלח. יש תוכניות כאלה לאזור גוש אלי שילו, לבקעת צנור. ועל... זאת אומרת זה פיילוט בעצם. חד משמעי, מי שזוכר את תוכנית פייד מ-2009, אז בין אם הפלסטינים התכוונו או בין אם לא, מה שקורה בשטח מתכתב עם תוכנית פייד במידה רבה. תוכנית פייד זה בנייה בשטחי C בעצם. תוכנית שהוא הגה ב-2009, שבין השאר נועדה להפוך את המדינה הפלסטינית לברת קיימה, גם על ידי רצף טריטוריאלי, צירים ובנייה בשטחי C. אגב, זה בדיוק מתכתב עם הנושא שדיברנו עליו קודם. של הריבונות, שאמרנו, אנחנו נפסיק, הנה מה שהם יעשו בארבע שנים, אני חושבת שהמוטיבציה שתהיה להם תהיה בלתי מוגבלת. אורלי, את צריכה לנסוע עכשיו לסיור בדרום הר חברון. זה לא השומרון, זה יקום אחר.
יקום מגניב אחר. אגב, גם צריך להגיד לצופים, זה לא אזור שהוא מנותק, הוא נמצא מעל באר שבע. זאת אומרת, הוא ההר שצופה על באר שבע והנגב. מה שציינו אתמול הוא מרחק אבן. בוא נגיד בתיאוריה, איום הרבה יותר גדול על הדרום אפילו מאשר עזה. נכון, ממש קרוב מאוד לערד. באזור שאתמול צילמנו בו תנועה אדירה של שבחים שוהים בלתי חוקיים, שיוצאים מיאטה לחברון או מיאטה לבאר שבע. ברוך, אתה צריך לשמור משהו למהדורה. אני שמח שאתם מבזבז על התחמושת. מעולה. אני לא רוצה לבאס את החבר'ה במהדורה. אני עכשיו יצא לפרסמות. תודה רבה, ברוך הדין, ראש דסק הערבים. מעניין ממש. ממליץ לכם מאוד לצפות בתחקיר המלא. אנחנו שוב נצא לפרסמות, כי צריך להתפרנס, יש משבר כלכלי, מה לעשות. פרסמות ואנחנו חוזרים. חזרתם, חברים, אני מבקש סדר באולפן. לא פה... יש ריבון. אתה לא יכול לספר להם מה היה קורה כאן בזמן שאנחנו בפרסמות. זה לא היה בזמן, לכן אמרתי לכם סדר באולפן. חוץ לי, יש לי נטיות דיקטטוריות, ומדי פעם אני צריך להראות מי הריבון. אבל עכשיו, אורלי... אבל עכשיו... או כמו שאני יכול להיות תחתלי, כן? נמצא איתנו איש יקר ואיש חכם, מרצה וחוקר נועם בנט, עם הפידה שלו על הקריקטורות מהעולם הערבי. אוקיי, עכשיו היום עשינו משהו חדש, סידרנו לפי איך שאתה רוצה את הקריקטורות, וכשאתה רוצה לראות אותה, תגיד לי, אני ממליץ שנתחיל ונראה כבר את הראשונה. קדימה. יאללה. אז דבר ראשון, שבוע שעבר, כשביקרתי בו, היה שנייה לפני יום ירושלים, והיה איור מהאתר של המנהיג העליון האיראני. והיה מאוד מרשים, ראינו ככה, דיברו על ענייני ירושלים, ראו את כיפת הסלע, אל-אקצא והכל. וממש כמה ימים אחרי, בתחילת עיד אל-פיטר, אנחנו רואים איור שהכותרת שלו זה נתפלל בירושלים. זה מה שאנחנו רואים. ואנחנו עכשיו, כן. רואים את זה כרגע, ופתאום אתה אומר אצלך, רגע, מי האהוב הגדול של עלי חמינאי? אתה מסתכל ואתה רואה במרכז. אני יכול לנסות לזהות? קדימה, ותגיד, במה שלך. במרכז זה נסראללה זה קל. נכון. בימין זה קאסם סולימני זה קל. נכון? מימין לנסראללה. מי שאתה רואה את קאסם זה... סולימני זה דווקא למעלה. זה הישראל הנייה, לא? הכי למעלה בעצם ב... כמו אלביס, מסתכל מהשמיים. יכול להיות, דוקטור תמר אלה מגינדין אמרה לי שאולי זה הומאז' למנהיג העליון הראשון, שגם היה איזה הקשר שלו לירח. אנחנו בעצם רואים את קאסם סולימני ככה בענן, וגם ככה היה איזה דיבור על אייתולה חומני. אנחנו גם רואים שם את אסמאעיל הני, המנהיג חמאס, ואחד הדברים שמעניינים בתמונה הזאת, שאת בשאר אל-אסד, שלכאורה מחמד עיניהם של האיראנים, הוא נמצא רק בשורה השלישית, שבאמצע יש את מי שמילא את מקומו של קאסם סולימני. זה כאילו אני הייתי מכנה את הקריקטורה הזאת ציר הרשע בעיניים הערביות. בוודאי, בוודאי, הם יכנו את זה ציר ההתנגדות, אבל כאילו המעניין הוא שבשאר אל-אסד נשאר שורה שלישית. חבל, רוצה חמודים כל כך מוכשה. נכון, אחרי זה אנחנו רואים את יהוד ירושלים. יש קריקטורה של אבו יוסף בחור ממזרח ירושלים, שמתייחס לכך שנתניהו הצהיר, כי הוא ישים 200 מיליון שקל השקעה לפיתוח העיר, אז כמובן שמבחינתם זה ייהוד העיר. זה ממש קריקטורה אנטישמית לכל דבר. הם בוודאי מוטיבים מאוד מאוד אנטישמיים מוכרים. אנחנו רואים את נתניהו שם את הכובע היהודי עם הפאות על כיפת הסלע, כיפת הסלע כמובן מסמלת את ירושלים. עכשיו, הקאס הגדול, למי אמור להיות? שמענו שבוע שעבר את מחמוד עבאס, אבו מאזן, נכון? אומר, אני זהו, אין יותר אוסלו, אין יותר תיאומים, אין יותר כלום. ואנחנו רואים פה את קרלס לטוף, את שאגת האכבר, ככה הוא קרא לזה, לא רואים את זה לגמרי, ואנחנו רואים פה את מחמוד עבאס, אבו מאזן. האכבר זה אבו מאזן. אבו מאזן, שהוא כאילו בוכה, כן? אומר דברים, אבל לא עושה כלום. כן? בעצם ביקורת על אבו מאזן שהוא לא עושה מספיק. אנחנו רואים ברגל אחת, אנחנו רואים רגל ישראלית, כתוב עליה סיפוח באנגלית, רגל שנייה כתוב את עסקת המאה, ואנחנו בעצם... בעצם רואים את המאבק הזה, סליחה, אנחנו בעצם רואים את האין מאבק הזה של אבו מאזן. עכשיו, הקריקטורה ממש לקראת הסוף, אנחנו רואים פה את הבטחת האל אל מול ההצהרות של היהודים. כן, הבטחת האל זה ביטוי דתי כמובן, ומי שמציירת אותו זה אומיה ג'וחה, היא ככה עזתית, הייתה נשואה כמה פעמים לפעילי חמאס, חלקם, בוא נגיד זה ככה... כמה פעמים אני מבין שהם לא סיימו בטוב. כן, לא סיימו בטוב, ממש הגדרה נכונה. והיא מציירת בעצם את היהודי הגלותי, כמובן בצורה הכי מוכרת לנו, עם המזוודה הגדולה על הגב שלו. אנחנו רואים את זה פה. שים לב שיש שני הצהרות מגולגלות. אחת כתוב עליה הצהרת בלפור, השנייה כתוב עליה הצהרת טראמפ, והספר זה היסטוריה מזויפת. השלט כתוב עליו פלסטין. עכשיו, מעל השלט יש כזה שלט קטן יותר שכתוב עליו יציאה. אנחנו יכולים לראות בזה בעצם את
כעס, וכן, הוא כזה, היהודי כועס כזה, זה שאמרו לו לצאת. הוא היה בפלסטין, אבל כמו שהוא עבר בעוד מאוד מקומות, ככה אני לפחות מפרש את זה, הוא צריך גם לעזוב את פלסטין. זאת אומרת, זה רק עוד תחנה, אז אתם תלכו מכאן, תלכו למקום הבא שלכם. נכון, וגם המילה הבטחה והצהרה, אותה מילה בערבית, כלומר, יש את ההבטחות של אנשי אדם, יש את ההבטחות של בני אדם, מצד שני יש את ההבטחות של האלוהים. מה שמעניין פה גם, אני חושב, זה שיש כאן ניסיון לשלול לא רק את האמת ההיסטורית. זאת אומרת שכל ה... זה משהו שהוא מאוד שמאל ישראלי דרך אגב, בלי, אני לא רוצה לשוות. לא, אני אומר מבחינת התפיסה. זאת אומרת שהישיבה שלנו כאן במדינה ריבונית, היא מתוקף הצהרת בלפור, מתוקף ההחלטות של האום, ולא כי יש לנו קשר לא היסטורי, בטח לא דתי למקום הזה. זה, בדיוק לזה הוא עונה, הוא אומר, יש פה הצהרות של בני אדם, ויש פה היסטוריה שהיא מזויפת בדיוק לעומת מה שאתה אמרת. כן. כן, הבטחת התנ"ך והיסטוריה... אוקיי, בוא נעבור לראות האחרון. יפה. האחרון, אנחנו רואים את טוואקול קרמן. טוואקול קרמן, תלוי איך אנחנו נציג אותה. לפי הקריקטורה הזאת, אנחנו רואים אותה כטרוריסטית. אנחנו עם דם על הידיים, והיא בעצם מוכרזת כאחת מהחברות במועצה הגדולה של פייסבוק, שהם הכריזו ממש לאחרונה. זה מרק צוקרברג. וזה כמובן מרק צוקרברג, המייסד, הבעלים, היהודי כמובן. ויש כמה קריקטורות, נתתי פה שניים, שבעצם מדברים עליה. היא עיתונאית, יש הרואים בפעילת זכויות אדם, זכתה ב-2011 בעקבות האביב הערבי בתימן, זכתה בפרס נובל לשלום, אז הייתה הצעירה ביותר, הערבי הצעירה ביותר והכל. מצד שני, הטענה של הביקורת ואלה שבעצם אומרים, לא, קוראים לערבים לא להיכנס לפייסבוק בגלל שהיא נמצאת שם, אומרים, מי שעומד מאחוריה זה האחים המוסלמים, שזה אומר קטר, זה אומר טורקיה. וזה נכון? ואומרים שהיו תרומות של קטר לוועדה, אבל מפה ועד החלטה... הבנתי. אי אפשר לדעת. כן אני אגיד לסיום ש... סיום, כן. כן אני אגיד לסיום שיש כרגע ברשת דיבורים, בחודש האחרון פחות או יותר, על כך שא' נגדה, ב' נגד פייסבוק, כאילו תעזבו את פייסבוק, כל עוד היא נמצאת שם. נועם בנט, תודה רבה, אני חולה על הפינה שלך. אני רק רוצה להגיד על הקריקטורה הראשונה, שראינו את ציר הרשע עומד שם, חייבים לעשות אחד כזה עם התמונה מניו יורק, שהם יושבים בארוחת צהריים באתר בנייה, פועלים. נשים שם את סולימני, את נסראללה, לדחוף איזה עניה שם בצד. אורלי, את היית שקטה, וזה לא מוצא חן בעיניי. אבל עכשיו אנחנו עוד פה חייבים פרסומות. אחרי זה אנחנו נחזור עם עוד הרבה מאוד דברים, ואורלי לא תהיה שקטה יותר. תודה, נועם. פרסומות. חזרנו, תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו לפני שנתקדם... תודה שחזרתם אלינו, אחרי שהתלוננת שאני לא מדברת מספיק, כי נבטתי איזה. במה שלך, אורלי. כיף חיים, בוא תספר לנו עכשיו, איתמר, על מה אנחנו הולכים לדבר עכשיו. עכשיו אנחנו נלך, נקפוץ לבית המשפט העליון, שם נמצא, הלל ביטון רוזן כתבנו, ואיתו מתן כהנא מימינה. בוא נראה. אתה שומע אותנו עליו? כן, כן, אז אכן אנחנו נמצאים כאן, ודאי. אני עדיין נמצא כאן במחאתם של תושבי מצפה כרמים, וכמו שאמרת, נמצא איתנו חבר הכנסת מימינה, מתן כהנא. מתן, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, הכל בסדר. בוא, ספר לנו, התושבים פה מסתכלים עליך בתור נבחר ציבור ומשוועים לעזרה. מה בכוונתכם לעשות ובכוונתך באופן אישי? א', תראה את האנשים המדהימים האלה שהגיעו ממצפה כרמים לכאן כדי למחות על עינוי הדין שנעשה להם. סך הכל מה שהם מבקשים זה שבגץ ייתן פסק דין בעניינם, כבר מושכים אותם שנים עם הדבר הזה. בית המשפט המחוזי כבר קבע שהנקודה שהם יושבים בה היא בסדר, ואפשר להפעיל את תקנת השוק, וכל מה שצריך זה להסדיר את זה, והם בסך הכל מחכים שתהיה פסיקה של בגץ. אנחנו ראינו שבגץ, כשהם רוצים, הם יודעים לשלוף את הנשק שלהם מאוד מהר. מה קרה? למה הם צריכים לחכות כל כך הרבה זמן עד שיהיה להם פסק דין? מה באמת אנחנו יכולים לעשות ברגע שבגץ פשוט אומר להם, זה יקרה בקרוב וזה פשוט לא קורה. מי יכול לפקח על אותם מקבלי החלטות, אותם שופטים? לצערי, כמו שכולנו יודעים, אף אחד לא מפקח על בית משפט העליון, אין שום סמכות שיכולה להגיד להם מה לעשות. הם לא נשמעים, הם לא לכנסת וכו'. זה פשוט עינוי דין נוראי. האנשים האלה גרים בקרוונים כבר שנים רבות. תראה איזה מדהים זה. עדיין הם צריכים לבנות את בתי הקבע שלהם, לא יכול להיות שבגץ בנושאים אחרים יודע לשלוף בשנייה, ובנושאים כל כך מהותיים מחכה כל כך הרבה שנים. אז בוא, באמת, הלכה למעשה פרקטית, מה ניתן לעשות ממש כרגע עבור אותם תושבים, כמו שאתה אומר, שסובלים מעיוות דין?
בגץ צריך להתכנס, כבוד השופטים יתכנסו, ויקבלו החלטה בעניינם. אני מקווה שבניגוד לפסיקות הקבועות של בגץ, שהן בדרך כלל לא לטובת המתיישבים ולא לטובת הימין, הפעם בגץ יאמץ את הפסק דין של בית המשפט המחוזי, ונוכל סוף סוף לעבור להתיישבות קבע. אתם מבטיחים לסייע לתושבים האלה ולא לזנוח אותם כמו שהם טוענים שפוליטיקאים אחרים עשו להם? אני רק מזכיר פה שמי שבכלל הביא למצב שהפרקליטות שינתה את העמדה שלה כלפי המדינה, שבית המשפט המחוזי בכלל דן בדברים האלה, היו השרים של כמו נפתלי בנט ואילת שקד. אנחנו נמשיך תמיד להיות לימינם של התושבים האלה, הם החלוצים שלפני המחנה, נותנים דוגמה לכולנו במסירות שלהם, וברור שנהיה איתם. מתן כהנה, חבר מפלגת ימינה, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, ערב טוב. אז עד כאן באמת מהמחאה של תושבי מצפה קרמים, שכמו שאתם שומעים, לא מתכוונים להרים ידיים ודורשים שבגץ יפסוק סוף סוף ויעשה עמם צדק. תודה רבה, עד כאן מכיכר הגרנט. תודה. ועכשיו אנחנו נעבור לדבר על דבר שאני חייב להגיד שאני שמח שהשעה כבר 7:40 עכשיו, ורק עכשיו אנחנו מגיעים אליו, זה נפלא בעיניי, הקורונה. אתם זוכרים שיש דבר כזה, ואיתנו נמצא ידידי והפרשן הבריאות של ישראל היום, ואחד המבינים הגדולים בתחום, רן רזניק. מה שלומך, רן? אהלן, איתמר, ערב טוב, מה שלומך? שמח לדבר איתך. אתה גם שמח כמוני שהקורונה נדחקה קצת, או שאתה חושב שאנחנו טיפה שעננים מדי? לא, אני שמח. העובדה שאתה יודע, שהיא לא פותחת מהדורות, ושהיא לא אייטם ראשון, ואפילו לא שביעי כנראה, למשל, בתוכנית הזאת, היא משמחת, אבל כן צריך להיות, כן צריך להבין ולדעת שזה גם עלול להיות אחרת, ואפילו אולי בקרוב, ושים לב, למשל, אני לא רוצה לקלקל פה את ה לא יודע, זאת לא מסיבה, כן. לא רוצה, את השמחה, למשל, יש פה שתי מציאויות שילוו אותנו, אחת, אירועי הדבקה בקורונה, בשגרה, שהם לא גל שני או נוסף, אלא חלק מהשגרה של חיינו. היום, למשל, במעון בשכונת בבלי בתל אביב, התברר שמטפלת חלתה בקורונה, ונכנסים לבידוד מחר, סליחה, תראה כבר את המסה, כמה היא דומה לימים אחרים. גם הגימנסיה העברית, אני מבין, בירושלים היה היום שם מישהו כן, שזורק החולה. אבל אני רוצה רגע להדגיש את עניין המעון, במעון ייכנסו לבידוד 300 בני אדם, וואו. 120 הילדים במעון, וכל הוריהם, שביחד זה כ-300 בני אדם, ותסכים איתי, היא אמרה שזה כבר מסה ממש גדולה, שמזכירה דברים שקרו לפני אולי חודש או חודשיים. רן, אתה בא להוריד פה. רחביה בירושלים מקרה דומה. לא, רן, אתה בא להוריד פה. זה דברים חשובים, אבל אני חושב שהם עדיין מוכלים, בוא נגיד ככה. אני רוצה שתהיה איתי אופטימי קצת. מחר, באישור משרד הבריאות, הולכות להיפתח המסעדות, והולכים להיפתח הברים ובתי הקפה. תספר לנו איך זה ייראה, מה אנחנו צפויים לפגוש שם, ואם אנחנו יודעים כמה אחוזים בכלל מהעסקים האלה עומדים להיפתח. אוקיי, קודם כל, הכל הולך לקרות ממש החל ממחר, או ממשיך לקרות החל ממחר, והממשלה, למרות שזה קורה מחר, צריכה עוד הערב, היא עוד לא ישרה את זה בצורה רשמית ורשמית, את פתיחת המסעדות ובתי הקפה בישראל, עם מגבלות חדשות, והמגבלות החדשות, למשל, בבתי הקפה והמסעדות צפויות להיות, וזה כבר פורסם, רק אני אגיד, החל ממדידת חום, מרחקים יותר גדולים בין השולחנות, תפריטים חד פעמיים, אני לא יודע אם צלחות וסכום חד פעמים, אני דווקא מקווה שלא, נראה חוויה אחרת בבתי קפה ומסעדות, ונראה לי שאולי גם הזמן יעשה את שלו. רן רזניק. ואני מקווה שלא יהיו הדבקות חדשות מתוך המציאות החדשה הזאת. ידידי היקר, תודה רבה, אנחנו נסיים בנימה האופטימית הזאת, ונקווה שנמשיך ללכת בכיוון הזה, שהקורונה נחלשת ונדחקת לשולי החדשות. תודה, ונשמח לדבר איתך שוב בהמשך. בשמחה, תודה. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עדיין בקורונה, עדיין אנחנו בנושא הקורונה, אבל אנחנו מדברים על הטיסות שגם הן עומדות לחזור בקרוב. אגב, היום ארקיע וישראל כבר דיברו שאולי יהיה ביניהם איזשהו מיזוג. אנחנו רואים שיש שינויים, ואיתנו נמצא אפרים קמיסר. כן, מדויק. חששתי לשנייה. עיתונאי וגם מומחה לתעופה. אז עוד פעם, נשאר אותך מה ששאלתי את רן. אורלי, את גם יכולה. יכולה, מותר לך לדבר פה למרות שאת אישה. מה עומד לקרות, איך זה עומד לראות, והאם זה בכלל עומד לקרות בקרוב. הרבה פחות אופטימי ממה ששמענו עכשיו. הרבה פחות אופטימי. כי אם מצבנו כל כך טוב, למה לחזור ולייבא קורונה? למה שאנשים יצאו לגיחות, יבוא מהירות של קורונה, יחזרו ונחזור עוד פעם? עבדנו פה כל כך קשה, כולנו יחד, להגיע למה שהגענו,
בשביל טיסות לחול, אנחנו נחכה עוד קצת. אגב, וזה... עוד משהו זה שיש לנו הזדמנות לחזק באמת את הכלכלה ואת התיירות המקומית עם תיירות פנים. בכלל שיחקנו אותה. נכון, זה, זאת זה הזדמנות לא, מדהימה. זה ו... לא יקרה לחול עוד הרבה זמן. עוד הרבה זמן, ובטח לא ליעדים הגדולים. אגב, לארצות הברית, אתה רוצה לסתור מחר בבוקר עם ויזה רגילה של תייר, תטוס, תיכנס, בלי יש בידוד. יש טיסות, אבל בתדירות סבירה. אבל בדרך חזרה יום, יש בידוד, הייתה טיסה נכון? כל יום לא הפסיקה, של יונייטד. לניו יורק. טיסות מניו יורק לישראל, אבל כן יש בידוד. בישראל מחייבים עדיין בידוד. בישראל ל... מחייבים בארצות הברית לא. לכן הם מגיעים ל-100,000 נפטרים עוד מעט, ואנחנו פה בארץ המיוחדת שלנו, שאלוקים שומר עלינו, והממשלה אוקיי. שלנו עושה מה שצריך. אני רוצה שתכניסי לשני מקומות של ההיערכות לזה. כן. אוקיי? אחד זה החברות תעופה. שסביר שהרבה מהם בכלל לא ישרדו את כל הסיפור הזה, והשני זה נתב"ג. נכון. זאת אומרת, איך זה עומד להיראות שם? תתחיל עם מה שבא לך, תבחר אחד. אז נתב"ג, דבר ראשון, הייתי בנתב"ג לפני שבוע וחצי, כשראו את הפיילוט הראשוני. אתמול גם הבכירים של משרד הבריאות הגיעו כדי לראות, הם לא התרשמו כל כך. אה, באמת? ככה זה היה נראה. אולי לא מנתב"ג, אלא מהרעיון של לפתוח. אה, אוקיי. אוקיי, פרופסור סדצקי אמרה, בואו נזכר שמחול נפתחה הרעה. למה לנו? עוד פעם, למה לנו? אם אנחנו מצליחים, מדינת איגו. למה לנו? למה צריך לנסוע לחול? בואו נפתח, למה חייבים לנסוע לחול? אם זה נופש, תמתינו. אתה פה שאלה פילוסופית, אפרק. לא, אבל למה חייבים כל כך? למה נפש כמהה לנסוע לחול? גם מבחינת, אגב, יחסי עבודה ועסקים, התרגלנו כל כך לזום בתקופה הזו, שעכשיו באמת אני חושבת שמעט מאוד הדברים שבשבילם חייבים לטוס. בריאות בראש, אוקיי, מי שחייב מכאן בריאות. נושא נוסף, כבן אדם דתי אני מעלה את זה, משגיחי הכשרות. הרבה מאוד מפעלים שאין בהם משגיחים כרגע, אז שלוחי חב"ד בעולם עושים עבודה מדהימה, והם ממלאים בכל מקום את מקומם של המשגיחים שלא מגיעים. זה עוד מתיגון גם למחסור במוצרים. גם הרבה מפעלים בחו"ל לא רוצים להכניס משגיח כשרות, כי רוצים לשמור על הסטרילות. האם חייבים לטוס לחו"ל כרגע? אנחנו מדברים על זה ברמה הכלכלית. בסופו של דבר זה... אבל שוב, זה כלכלה מול חיים. לא, התיירות הישראלית מכניסה גם כמה מיליארדים, הנכנסת, אני מדבר, מכניסה כמה מיליארדים טובים בשנה למשק. כמה קורונות גם כן. ומפרנסת בעלי עסק. לא, אני לא מתווכח אם צריך או לא. אני מנסה להבין איך הדבר הזה הולך לראות ומה המשמעות. זאת אומרת, האם אלאל בכלל יכולה לשרוד את הדבר הזה בלי שהמדינה תחלץ אותה? אלאל זה סיפור מאוד מאוד מורכב. ראינו גם אתמול עם ועד העובדים, שההסתדרות שלחה הביתה את ועד העובדים של אלאל. זאת אומרת, זה הגיע למצב כל כך מסורבל שם. הם לא מבקשים טובות, הם מבקשים הלוואה. עכשיו, המדינה מוכנה כבר לערוב להרבה מהסכום, אבל הבנקים לא מוכנים. זה מילה יפה, כן. אז שם זה מתחיל, אבל כשאלאל מודיע, השבוע הבא אנחנו נתחיל לטוס לניו יורק ולוס אנג'לס, שתי טיסות לניו יורק, אחת ללוס אנג'לס. גם היום אפשר אגב, שני מקומות מוכי קורונה. כן. לוס אנג'לס טיפה פחות, נכון, אבל ניו יורק אחד המוקדים הגדולים בעולם. ניו יורק הביאה לכאן את הקורונה. שאלה טוב. סיום, שאלה אתה פסימי או אופטימי? הקיץ הזה גמור. חבר'ה, הקיץ גמור, תאלצו להישאר בישראל ולראות את הנופים של ישראל. אתם יכולים לצאת עם אורלי לסיור בשומרון. לסיורים בשומרון, לאזור ים המלח. היא לא מוכנה לצאת אף פעם לשום מקום, שום סיור, שום דבר, אבל אולי אתם. עכשיו, הכל בסדר, אורלי? הכל בסדר, אנחנו נראה תמונה מאיזה מקום אקזוטי מסביב לאולפן אחר כך, שלא שיאמינו לי שאני כן מוכנה לצרף אותך. עכשיו, אחרי הפנטזיות על טיולים וסיורים וטיסות, אני רוצה להפנות את כולנו למציאות חזרה אלינו. רעיון של עידו נתניהו ששודר פה, בואו נראה קטע ממנו.